שאלו אותי שאלה. אני נגד דני? משחק הבא עולים בי. בי אומר ניר ברזני, וסי אומר גרץ ודני. אליקו, מה אתה אומר? אני אומר באמת, בצורה מאוד מפתיעה, אבל ניר ברזני הוא הפייבוריט שלי הפעם להניף את הגביע. אני אומר לכם. אליקו, מה באמת אתה חושב על הרמה בערב הזה? אני אומר שהפעם כמשחק ראשון עם הפלייסטיישן החדש, הרמה היא יחסית ירודה, יחסית לרמה רגע אליי, אבל אתה צריך לקחת בחשבון, אליקו, שזה משחק חדש וצריך להתרגל, אז עדיין אתה חושב שהרמה היא... אופלה! אנחנו עדים לאחד השערים היותר יפים שנכבשו בטורניר. יחימוביץ' רועי, שמעלה את ברצלונה ל-1-0. כל הכבוד.